בוקר טוב. אתה מביא לנו את הכותרות הראשיות, בראשם כמובן הפיגוע במעלה אדומים. נכון, כמובן. כפי שהזכרת כרגע, אני אנסה לעשות לך סיכום קצר של האירועים. 11 יום לאחר שאותו מחבל מתועב, אודאי תמימי, רצח את סמלת נועה לזר, השם יקום דמה, הגיע הסוף למצוד, כאשר אתמול המחבל נתפס כשהוא ביצע פיגוע נוסף, הפעם במעלה אדומים. המחבל המתועב החל לירות אל עבר המאבטחים ואף פצע באורח קל אחד מהם, והוא פונה לטיפול רפואי בבית החולים הדסה עין כרם עם פציעה קלה בידו. המאבטחים הגיבו בקור רוח, הגיבו באש אל עבר המחבל, וברוך השם, בסיום קרב יריות, המחבל חוסל. המחבל נתפס כשעל גופו נמצא גם לאחר מכן רימון רסס, כשניסה לשלוף אותו במהלך אותו קרב יריות, וברוך השם, ללא הצלחה. בעקבות האירוע, מאות ערבים הכריזו היום על יום זעם, והחילו בצעדה כבר הלילה אל עבר בית המחבל בג'נין. במקביל, במהלך הלילה פרצו עימותים רבים בין כוחותינו לבין מחבלים, כאשר באחד המקרים שלושה מחבלים ביצעו פיגוע נוסף במחסום ג'למה, כאשר השלושה השליחו מטען אל עבר כוחותינו, וגם שם, ברוך השם, אין נפגעים בקרב כוחותינו. כן, אז הטרור ממשיך להרים את ראשו ולא פוסק לרגע. אנחנו שמחים שזה ללא נפגעים ישראלים בלילה המורכב הזה. נכון, ברוך השם. מכאן נידו לעדכון קצר שאני מקבל ממש עכשיו מהכבישים. שני נתיבים מתוך שלושה בכביש 4 ממחלף גבעת שמואל לדרום נחסמו בעקבות פגיעת משאית בגשר הולכי רגל. מהמשטרה נמסר כי בכביש מורגשים עומסי תנועה ומבקשים גם מהציבור הנהגים להיעזר בסבלנות ולהישמע להוראות השוטרים המוצבים במקום. אני למען האמת יצאתי משם בדיוק כשזה קרה, וכבר אז התחילו הפקקים, אז כן. מומלץ להימנע מלהגיע לאזור. אנחנו משערים שבשעות הקרובות, שעות הבוקר, שגם ככה הכביש שם עמוס, ייווצרו פקקים גדולים, וכדאי לחשב מסלול מחדש לכל הנהגים שיוצאים לאזור. נכון מאוד. מכאן עידו, אני רוצה לקחת אותך להסכם הגז בין ישראל ללבנון. היום בג"ץ ידון אחר הצהריים בעתירות נגד החלטת הממשלה שלא לאשר את הסכם הגז עם לבנון במליאת הכנסת. העותרים טענו כי ההסכם רק הונח על שולחן הכנסת ולא הובא לאישור אמיתי בימים של ממשלת מעבר. מנגד, תגובת המדינה לעתירה הייתה כי חלון ההזדמנויות בהסכם ייסגר בקרוב. אי אישור ההסכם בעת הזו עלול להביא להסלמת המצב הביטחוני גם בצפון. כן, אוקיי, אז בהחלט מעניין מאוד, ואנחנו נעקוב אחרי העניינים הללו אחר הצהריים ולאורך כל הערב. נכון, ומכאן נמשיך עם הבחירות בישראל, אבל לא רק בישראל, בשעה טובה נפתחה הצבעה לכנסת ה-25, כאשר 4,500 זכאי הצבעה ישראלים מחוץ לארץ החלו להצביע אתמול, וב-100 שגרירויות שונות ברחבי העולם. ההצבעה תימשך עד מחר בשעה 6 בבוקר, ברגע שהיא תיסגר הקלפיות בארצות הברית. אגב, באוקראינה לא תתבצע הצבעה מאחר מהמלחמה באירופה, אבל כל זכאי הצבעה מאוקראינה יוכלו להצביע בוורשה, בפולין. אוקיי, אז כדאי לדעת. הנה, מתחילות הבחירות בישראל, כן. ראשוני המצביעים כבר מגיעים לקלפיות. ומרגישים את זה. וגם אם הזכרנו את הבחירות, וגם כאן אצלנו, יש לנו גם כמה חדשות. 12 יום לבחירות, רשימת חדש תעל בראשות חברי הכנסת איימן עודה ואחמד טיבי, פנתה במכתב פומבי לבלד, בבקשה לחתום על הסכם עודפים. בהודעה נכתב, אנו רואים בחתימה על הסכם זה תרומה רצינית ליצירת אווירה חיובית, כשתתרום להעלאת אחוזי הצבעה בחברה הערבית. בבלד בינתיים סירבו להגיב לבקשה. ואגב, אם כבר הזכרנו את הבחירות, אז זה גם הזמן להזכיר שכאן אצלנו, עכשיו 14 ביום ראשון, תתקיים ועדת הבחירות בהשתתפות ראש האופוזיציה נתניהו, שר הביטחון בני גנץ, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' ואחרים, אז שווה מאוד לראות. כן, בהחלט, ועידת הבחירות. יום ראשון אנחנו נשדר אותה כאן בשידור ישיר החל מהשעה 3. בהחלט זה המקום להיות בו לקראת הבחירות לכנסת. לגמרי. ורגע לפני סיום עידו, קצת ספורט. חיכינו וחיכינו, אתה יודע, הנציג הישראלי שלנו, דני אבדיה, עולה לעונתו השלישית בליגת הכדורסל הטובה בעולם, ה-NBA. אבדיה פתח הלילה בחמישייה בקבוצתו וושינגטון, שגם ניצחה 114-107 את אינדיאנה. אך לצערנו, כבר בסיום הרבע השני, אבדיה נפצע. ככל הנראה, יש לו נקע קל בקרסול. כמו שאמרתי, נקע קל בלבד, אז ברוך השם, הוא יחזור אלינו. כן. הוא הספיק לקלוע 4 נקודות עוד לפני הפציעה ב-8 דקות משחק, וכבר אנחנו מחכים בעזרת השם שנשמע ממנו בשורות טובות ושיחזור לייצג אותנו בכבוד. אכן, פתיחה אולי קצת צולעת תרתי משמע, אבל טוב שזו פציעה רק קלה.
ודני עוד ישוב למגרשים, בתקווה לעונה טובה שהוא ייצג אותנו שם בליגה הטובה בעולם. אמן, אנחנו סומכים עליו בענק, כן. ונסיים מכאן בתחזית מזג האוויר. היום תורגש ירידה נוספת בטמפרטורות, וגם יש סיכוי לגשם מקומי בצפון ובחוף, ואפילו בהמשך גם סיכוי לשיטפונות בנחלי הדרום והמזרח, אז מרגישים כבר גם את החורף. כן, הנה גם החורף מגיע, אחד מהמבשרים שלו, אולי נראה גם גשם ראשון. נכון. דור עזרא, דסק הדיגיטל, תודה רבה לך. אתה כמובן ממשיך לעדכן אותנו גם עם מה שקורה באזור גבעת שמואל עם שני הנתיבים החסומים, וגם כמובן בעולם הפוליטי. כמובן. כן, תודה רבה דור.